אני כל הזמן חושב על המצוות שאני הולך לעשות. זה קשה בהתחלה להתרגל לזה, אבל לאט לאט מה אני עשיתי? התפסתי לי, אתה מבין? כל דבר, הנה יש לי את התפילה שאני מתפלל, איפה הסידור שלי? יש לי פה סידור, שלוש ברכות ראשונות, נכון? שחייבים להתכוון, נכון? מה אתה מתכוון כשאתה אומר? אני ראיתי, אני כשעוד לא הגעתי את לאתה חונן, כולם סיימו את ה-18. אני עוד לא גמרתי ברכה ראשונה, כבר אנשים מסיימים. מה קרה? לאן הולכים? לאן ממהרים? לא הבנתי. אז ככה, אני מלמד אותך עכשיו, אתה תוכל לחזור על זה בשידור חוזר. מצוות עשה ולעובדו בכל לבבכם כאשר ציווה השם, מצוות עשה ויעמוד פינחס ויפלל כאשר ציווה השם. הרי אני מכוון פניי לירושלים, לבית המקדש ובית קודשי הקודשים, מעל הכפורת ובין הכרובים, והרי אני כופף ראשי ועיניי למטה ולבי למעלה. ואז, שם השם, השם שפתיי תפתח, כן? יש שם אדנות במילוי, זה יוצא תרעה. תרעה זה שער. המילה הזאת פותחת השער למעלה בשביל שתיכנס התפילה. אז צריך לכוון תרעה. תרעה זה אדנות במילוי. ומה זה שם השם? אדון הכל, הרי אני עומד לפני השם יתברך. שפתיי תפתח, רוממות האל הנשגב, ופי יגיד תהילתך בשפלותי. אני רואה את שפלותי לעומת השם. אתה רוצה לקבל מושג כמה שפלותנו לעומת השם? אני נמצא בדבוס, יש שם הר מולי, ראית את זה, נכון? הר גדול, גדול, גדול. לך תעמוד שם רק בתחתית של ההר, תעמוד ותסתכל על ההר. תראה כמה אתה קטן ליד ההר, כמו גפרור. עכשיו זה רק הר. עכשיו תחשוב עד שמי השמיים, מי זה הקדוש ברוך הוא ומי זה אתה. ואתה עומד ומדבר עם השם ואומר לו, ברוך אתה. אני מברך אותו, ברוך אתה. אני, מי שברך אבותינו הקדושים, אני מברך אותו, ברוך אתה. מה זה ברוך? ברוך זה אתה מקור הברכות. אתה, אני מבין שאתה לפניי ואני מתפלל, דע לפני מי אתה עומד. השם זה אדון הכל היה, הווה ויהיה, וקודש בריך ובשכינתה. ואלוקנו, שוב פעם, תקיף בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, ומשגיח עלינו בפרטות. ברגע, באלוקי אבותינו, אתה לא רוצה לדעת אחר כך, אה? לא, אתה איבדת אותי כבר. לא חשוב, אתה תשמע את זה בשידור חוזר. באלוקי אבותינו, אנחנו באים עם אבותינו, כאילו אנחנו כרוכים איתם, בלי אבותינו, איך אנחנו נבקש מהשם? מי אנחנו בכלל שנבקש? אולי עם אבותינו, אז הקדוש ברוך הוא ישמע אותנו. אלוקי, תקיף בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, ומשגיח עלינו בפרטות. אלוקי אברהם, שהוא בא בברית עם אברהם אבינו, במידת החסד. עוד פעם אלוקי, תקיף בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, משגיח עלינו בפרטות. יצחק, שהוא בא בברית עם יצחק אבינו במידת הגבורה. באלוקי, תקיף בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, משגיח עלינו בפרטות. יעקב, בא בברית עם יעקב אבינו במידת התפארת. האל, מה זה האל? החזק. מה זה הגדול? חסד. וגם מלאכים. הגיבור זה גבורות, גלגלים. והנורא זה יראה, ירוי בתחתונים, כי יש סדר, מלאכים למעלה, גלגלים ותחתונים, שזה המידות, הגדול, הגיבור והנורא. אל עליון על כולם, שהוא עילת העילות וסיבת הסיבות. גומל חסדים טובים בתכלית. קונה הכל, הוא בורא הכל, עושה הכל ומחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. והוא זוכר חסדי האבות כדי להביא גאולה לבני בניהם. הוא מביא גואל, ממש, מקיים בריתו לבני בניהם,
לצרף גם את זכותם, כל זה למען שמו הגדול, שיתקדש בעולם ולא יתחלל, באהבה את ישראל עמו, ובהנהגת עתיקה, שאני לא אסביר כרגע זה ארוך, מלך יחיד, עוזר להחלץ, ומושיע מן הצרה, ומגן לפניה, יש פה שלוש פעמים גימטריה אל, ברוך אתה השם וכו', מגן אברהם וזרעו, ואתה השם מגן בעדי, כבודי ומרים ראשי. אחר כך, יש לנו אתה גיבור לעולם השם, זה גם כן, ראשי תיבות שם קדוש עגלה, אדון הכל, מחיה מתים אתה לבדך, רב להושיע תמיד, מוריד הטל, מחלקל חיים בחסד ברחמים גמורים, מחיה מתים ברחמים רבים, זה כל בעלי התשובה, כמו שאומר הראשית חוכמה, סומך נופלים, אלה שהם בדיכאונות, בעניות, במחלות, בצרות ויסורים, ורופא חולים מבתי חולים ומרופאים רשעים, ומתיר אסורים בלידה, בקיצה, במאסר ומיצר הרע, ומקיים אמונתו לשני עפר, לחיות אותם בתחייה, מי חמוך בעל גבורות ללא תכלית, ומי דומה לך באחת מהן עד תכלית, מלך יחיד, ממית ומחיה לבדו, ועוד מצמיח ישועה תמיד, ונאמן אתה, כי אין בלתך לחיות מתים. ואז ברוך אתה השם חיה מתים בפועל. עוד ברכה, אתה קדוש בעצמותך פרוש ונבדל, ושמך קדוש בהנהגותיך ופעולותיך, וקדושים זה ישראל והמלאכים בכל יום יעלו חסלע, ברוך אתה השם האל הקדוש נפרש ונבדל. זה שלוש ברכות בשביל לצאת ידי חובה. עכשיו בן אדם, אפילו בסידור, הראש שלו משוטט בכל העולמות. ביקשו מאיתנו לפחות הברכה הראשונה, לפחות. ואם לא התכוון בראשונה, לא יצא ידי חובה וצריך לחזור עוד פעם. רק אם הוא יודע שגם עוד פעם ועוד פעם לא יעזור, אז כבר אמרו שלא, כי הוא יישא שם שמיים לבטלה סתם. אבל אתה מבין כמה אנחנו בבעיה? אין לנו אפשרות אפילו חצי דקה לרכז את המוח. חצי דקה אין לנו. חצי דקה. זה לא יאומן כי סופר כמה אנחנו מחוברים לחומר וכמה סערת מחשבות. מתחוללת אצלנו כל רגע, טסים מפה לשם, חוזרים לשם, סוגרים חשבונות וזה, זוכרים כל מיני, מה זה? אז לכן עשיתי לי ולכל החבר'ה שלי, והפצתי את זה, שכל אחד יוכל להסתכל. ככה אתה לאט לאט, אתה יודע, יש לך 10 דקות להתפלל, אין לאן ללכת. באתי להתפלל, לא באתי לגמור, באתי להתפלל, יש לי פגישה, עם הקדוש ברוך הוא, המלך, שהוא יכול לתת לי את כל מה שאני מבקש. אני רוצה חוכמה, בינה ודעת, אני רוצה רפואה, אני רוצה בריאות, אני רוצה ברכה, אני רוצה... אתה רוצה, דבר לעניין. אבל אם אתה... וגמרת את הכל, מה רצית?